מתי הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. הרגת, אז עשית דבר טוב. הייתי מוכן להרוג. אני אספר לה שאני הייתי רוצח. עד היום לא כשהיית אקדח, טרח, הרג את כולם. יאללה, רפו אותם כמו פרות. בזמן קרב, אם מישהו הרים ידיים, משהו כזה. לא לקחתי שבויים. כמה עד עכשיו אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. הוא תפס אישה, חתיכה צעירה, נכנס לבית אחד, הכין חדר מיטות, עם מיטה, פרטה לזיין אותה. הילדה חזרה סמרטוטיה. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד. היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם. הוא לקח פשוט מאוד,